שלום לכולם, אנחנו בקורס מבוא להנדסת רעידות אדמה. המרצה שלנו זה מיכה פריד. הנושא שבחרנו זה אילו כלים קיימים להתראות מוקדמות של רעידות אדמה. אנחנו קבוצה מספר 29, אני אלעד קאינקר, תאי עוזרי, רבית רבקה תורג'מן לא יכולה לעשות את המצגת מסיבות אישיות. עידן אסולין שכרגע נמצא במילואים, וכרגע נתחיל עם המבוא חשיבות חיזוי רעידות אדמה. טוב, כולנו מכירים את רעידת אדמה, היא בעצם תהליך שקורה בעולם, שבעצם גורם להרס רב, גורם לזה שהרבה מדינות ינזקו, הרבה אנשים ייפגעו, נפשית, פיזית, בעצם גורם להרס רב, וכתוצאה מכך אחרי זה מגיע שלב הפיצויים, אם זה לאנשים שנפגעו בנפש, אם זה לאנשים שנפגעו פיזית, ואם זה לתשתיות שנזרקו וצריך בעצם לתקן. אנחנו מדברים בעצם על הפן המיידי, על רעידות אדמה, על איך למצוא רעידות אדמה, בפן המיידי, בכמה שניות ישר לפני שהרעידה הגדולה מגיעה בעצם, שלדעתנו זה הדבר הכי חשוב, ועליו אנחנו הולכים להתמקד. ניתן לכם דוגמה, נגיד, אצטדיון שיש בו מלא אנשים, אם הוא מקבל התראה מיידית, אנשים יוכלו להגיע כמה שיותר אנשים יוכלו להינצל בעצם. אותו דבר אתר בנייה, בזמן רעידת אדמה, אתר בנייה הוא עדיין לא ממוגן לרעידות אדמה, עדיין נבנה, דברים יכולים ליפול, אז זה יכול לעזור כמה שיותר. המטרה היא בעצם המודעות, כי זה יגרום לאנשים בעצם להינצל כמה שיותר מהר. שיגיעו למקום מוגן כמה שיותר מהר. עכשיו נדבר על הרקע של רעידות האדמה. טוב, כרגע נעבור לרעידות אדמה. פוקוס. כמו שאנחנו רואים כאן בתמונה משמאל, יש לנו פוקוס שזאתי הנקודה הראשונה שממנה מתחילה רעידת אדמה. מתרחש בה פיזור ראשוני של האנרגיה במרחב, במרחב האדמה. בתהליך הזה יש קוביית המאמצים, שזה אומר ברגע שהיא זזה, זה מזיזה את כל הקוביות שקרובות אליה, ואז מה שזה יוצר, זה יוצר בעצם רעידת אדמה. זה יוצר כאילו שרשרת, בזמן שזה... בעצם מזיז את כל האדמה. כן, מזיז את כל האדמה. בנוסף לכך, אפשר לראות את התמונה משמאל, את הסוגים של הגלים. יש לנו body waves, גלי גוף ו-surface wave, שהם גלי שטח. מגלי גוף שמגיעים מבפנים ועד לפני השטח, הם מתחלקים לשניים, גלי ריילי ולהב. הם בעצם מפותלים, הולכים בזיגזג ויוצרים את רוב הנזקים. נעבור למהלך המחקר. מהלך מחקר, מערכות ה-P-Wave, מערכות התראה מוקדמות לרעידות אדמה, EWS, משתמשות בגלי ה-P בתנועת לחיצת החלקיקים. הם מודדים את זה בערך בשלוש שניות הראשונות. גלי P האלה, זה מגיע מהמילה פריימרי, בגלל שזה כאילו הגלים הראשונים. וגלי S מגיעים אחריהם, מגיעים מהמילה סקנדרי, גלים שניים, והכיוונים שלהם הם שונים, מנוגדים זה לזה, והם מונחים לזה. זה בגדול השיטה הקלאסית. נעבור כרגע לסיסמוגרף. טוב, רואים פה מצד ימין אליי את הסיסמוגרף. תגדיל קצת שהם יראו את זה. פה מצד שמאל אתם רואים, יש בעצם משקולת תלויה עם בעצם עיפרון מאוד חד שדבוק אליו. בעצם תלוי עם חוט, והוא בעצם נמצא באוויר, ובעצם כל המכשיר הזה דבוק לרצפה, והרצפה היא פשוט זזה בגלל כל הרעידות. ומה שקורה זה שבשלב מסוים, בגלל שהיא זזה, אז המשקולת נשארת במקום כביכול, והיא בעצם רושמת את הרעידות. זה אומר שאם יש רעידת אדמה, אתם פתאום תראו עכשיו שינויים ברעידות. הכל לפי מערכות ה-P-Wave, שבעצם אלעד דיבר והסבר מקודם. עכשיו נעבור לאפליקציות. טוב, לאפליקציות יש בעצם כל טלפון חכם היום יש מד תאוצה.
מד תאוצה זה בעצם מין מכשיר פנימי בתוך הטלפון, שמה שקורה שבזמן שהוא יודע לקלוט תזוזות שהן לא גוף. מה זה אומר? האדמה זזה, הוא יודע לקלוט אותה, לא תנועות שלנו. הוא יודע להבחין ביניהם. הוא בעצם מחובר בעצם כאילו מורידים את האפליקציה, ואז האפליקציה מקשרת בינך לבין המד תאוצה שיש לך בטלפון לבין הלוויין. ועכשיו נתחיל את השלבים. שלבי הזיהוי ההתחלתי, שהם בעצם החיישנים. השלב הראשוני זה בעצם מה שהסברתי, מד התאוצה מגלה בעצם תזוזת קרקע, שהיא חריגה, היא לא טבעית. ואז מה שקורה זה שהוא שולח, מגיעים לשלב הבא, הוא שולח אותות ללוויין, והלוויין בעצם מחזיר אותות, מסתכל, רואה אם יש עוד לפחות 1,000 טלפונים או קרוב לזה שחוו את אותה רעידה באותו אזור. ברגע שהוא מגלה את זה, הוא בעצם מבין שבעצם, לפי כאילו אלגוריתם, הוא מבין שיש שם בעצם רעידה, הוא מצליח לנטר מאיפה מקור הרעידה ולדעת, ואז כאילו מגיעים בעצם לשלב השלישי, שהשלב השלישי זה בעצם ההתראה. אחרי שהוא גילה כבר את הרעידה, הוא מתריע לכמה שיותר אנשים, כמה שיותר מהר. כל זה, כל מה שתהליך שעכשיו הסברתי, קורה בכמה שניות בודדות. ואז מה שקורה, בסוף התהליך בעצם האנשים מקבלים את ההתראה פה מצד ימין, בטלפון של ארסקווייק, ואז הם יודעים שהם חייבים תוך כמה שניות כבר להגיע למרחב מוגן שלא יכול ליפול עליהם כלום ולפגוע בהם כלום. פה מצד שמאל רואים את האפליקציה, MyShake, רואים בצד ימין, בצד שמאל רואים את הלפני, בצד ימין רואים את האחרי, כל הטלפונים בעצם מתריעים ללוויין בעצם על הרעידה. כל זה אתם יכולים לראות באפליקציה. אנחנו פשוט לא הצלחנו מטעמים אישיים לפתוח את האפליקציה, אבל אם עכשיו אתם תעשו לכל מיני מקומות ססמיים, אפשר לפתוח את האפליקציה. טוב, מערכות GNSS, זה בעצם מערכת טיפשה שעובדת רק על גלי הפי. זה בעצם מערכת של השם הכולל של GPS בעולם בעצם. זה אומר כאילו, אתם רואים פה בתמונה מארצות הברית, רוסיה, האיחוד האירופאי, סין, כל מה שיש להם GPS. בעצם יש פה תמונה שבעצם ממחישה את כל מה שאנחנו מדברים עליו. זה בעצם לוויין באוויר שהוא בעצם זז, ובעצם בעזרת, סתם לדוגמה, מידע על אזורים שהם חשד לא יודע מה, אזורים ססמיים, אפשר לקבל כאילו מידע על מיקום הרעידה. בעצם בשילוב בין גלי ה-GNSS והסיסמוגרף אפשר לקבל תמונה נרחבת, תמונה מדויקת יותר, תמונה שממחישה בצורה מהירה יותר את איפה הרעידה נמצאת. זו המטרה כאילו של המערכת הזאת. בשביל זה היא כאילו הוקמה, היא בעצם עוזרת לכלים שיש לנו כבר, כאילו שיש לנו עד עכשיו. חוץ מזה אני אראה לכם בעצם את המיצג שלנו. רואים פה בעצם תמונה של העולם, ופה יש בעצם לוויין שזז ומרחף, הוא בעצם כמו ה-GNSS, או אם אתם חושבים על זה גם לעומק, כמו אפליקציה. כל הנקודות האלה זה נקודות שונות בעולם, אפשר לקרוא לזה טלפונים, אפשר לקרוא לזה מערכות סיסמוגרף שונות, שבעצם מקבלות מידע. והלוויין הוא בעצם באוויר, היתרון שלו שהוא יכול לקבל מלא מידע בו זמנית, והוא בעצם יכול להנגיש את זה כמה שיותר מהר. וזה למה אנחנו חושבים שהמערכת הזאת הכי חכמה וזה, כי היא יכולה לעשות הרבה דברים בו זמנית. כאילו זה, מה שאנחנו ממחישים פה זה בעצם הניטור בין הלוויין לבין הטלפונים או הסיסמוגרפים שבעצם שולחים לו את המידע. וזה השילוב של שניהם. זה השילוב של שניהם. ממה יצרתי את זה? יצרתי את זה מקרטון וכמה ברזלים שתקעתי וכמה תמונות ואיכות. עשינו את זה פשוט בשביל שנוכל להמחיש לכם את זה יותר טוב. עכשיו נעבור למידע ממאמרים. אוקיי. טוב, בגדול אנחנו רואים פה מידע שלקחנו ממאמר 29. יש לנו כאן תמונה של גלי רעידות אדמה בטיואן, רעידות אדמה חזקה. בתמונה אנחנו רואים כל מיני מעגלים אחד אחרי השני, ומה שהם מראים לנו בעצם זה ככל שהמעגלים מתרחקים, אז אנחנו רואים את הזמן הפעולה של הרעידת אדמה, איך שהיא מתפשטת
באי עצמו. מתי מרגישים אותה? בטאיוואן. מתי מרגישים אותה בכל מקום ומקום במדינה עצמה. ואפשר להבין שהמערכות האלה לחיזוי רעידות אדמה מאוד רלוונטיות על מנת למנוע את הנזק המרבי. ובנוסף, אנחנו רואים את גלי ה-P האלה, וגם אם אנחנו לא נראה גלי S, זה אומר שאנחנו נרגיש רעידת אדמה מאוד חזקה בעוצמה של 6 ומעלה בסולם ריכטר. אפשר לראות את זה פה בגרף. רעידת אדמה מאוד חזקה. אנחנו יכולים לראות את זה בדיוק בתמונה כאן בגרפים למטה, במקומות שונים בעולם, סן מרינו, הוליווד וכדומה, בסדר עולה, וזה לגבי המידע. עכשיו נעבור למסקנות. המסקנות שלנו, מסקנות כוללות רעידות אדמה גורמות לנזקים, ולכן פותחו מערכות חיזוי לרעידות אדמה, כמו הסיסמוגרף, שהוא משתמש במערכת EWS, כמו ה-P-Wave, שהוא מודד את הקצב שינויים בקרקע, מערכת GNSS לניטור את תזוזות הקרקע, אפליקציות בטלפון, כמו שהזכרנו את MyShake, שהן יכולות למנוע את הנזקים הללו והפגיעה מיידית בבני אדם. סיכום אישי שלנו, זה מה שחשוב זה בעצם ההבנה של התהליך עצמו, איך הוא עובד, וגם להעלות את המודעות בציבור, כך שכמה שיותר אנשים ידעו וישתמשו באפליקציות האלה, ויוכלו להינצל כמה שיותר מהר, שיגיעו למרחב מוגן כמה שיותר מהר כמובן, שזה בעצם קורה באזורים הססמיים, ששם רעידות אדמה הן נפוצות יותר. אני רוצה גם לומר שאנחנו בחרנו בנושא הזה בעיקר בגלל שהוא היה נושא שהכי עניין אותנו ולדעתנו הכי חשוב. כי בסוף כאילו אם אנחנו נמצא כמה שיותר כלים, ויהיה לנו כאילו אוסף של כלים למציאת רעידות אדמה בפן המיידי ביותר, אנשים פשוט לא ימותו, הרבה אנשים לא ייפגעו. זה יפתור הרבה דברים בעולם. חד משמעית. טוב, תודה רבה לך. תודה.